מתאימה לאירוע שמחה של מישהו, אוקיי? נגיד לערב בחירות ויין. טוב, אז אתה מוזג לחיים. בקבוקי מזל טוב יין. כן, אתה מוזג לחיים. בדיוק היום הפסקתי לשתות יין בבוקר, אבל... לא, היום אני כנראה הולך להפסיק סוכר. יש לנו עוד מעט בחורה שתסביר איך נגמלים מסוכר, אבל רגע. כן, אנחנו נפסיק... זה, הבוק הזה... מה אמרת? לא, אנחנו מפסיקים בשר, ביצים, חלב. נפסיק גם בצם נחיה על אהבה בלבד. בסדר. ואוויר. תקשיב, זה אושר על ידי מכון... ותום קלוריות. אושר על ידי מכון התקנים, אושר על ידי FDA. זה גז שקוראים לו... ויניארד פרש. ארגון. אוקיי, הגז הזה, אחרי שאתה שותה את היד, נשאר לך בקבוק שהוא, אתה יודע, שאתה רוצה לשמור עליו. אתה מביא שפריץ כאן פה, תקשיב, 1, 2, סוגר. מה שקורה עכשיו, שהגז הזה מפריד בין היין לבין החמצן. זאת אומרת, הוא לא נותן לה... פשוט שומר על הדבר הזה. 90 שקלים, כאמור, המכון התקנים יושב, הכל אין בזה שום סכנה. לא צריך כל ה... פריצים כאלה זה מספיק. 2. כמה מספיק בקבוק? כן, כמה צריך לבקבוק וכמה זה... 50 בקבוקי יין. וואו, אוקיי. שווה, לא? 50 שקל ל-50 בקבוקי יין. שווה. ולא צריך כל הוואקומים האלה כל הזמן. איך שאצלנו לא נשאר בדרך כלל. לא, אבל אם יישאר, נגיד. אם אני אשתה ואני... נגיד, במקרה. בדיוק השבוע הפסקתי לשתות בקבוקים עד הסוף. קוראים לזה? איך קוראים לזה? חיים. ויניארד פרש. כן, זה מה שאמרתי קודם. וזה יהיה הפרס שלנו בחידון. 90 שקלים. טוב, חברים. כן, איך לא דיקס דילמות, נתראה. ביי.